אני רוצה להעביר לכם וורט יפה מאוד עם גילוי מריש ראיתי בספר שנקרא זכותא דאברהם זה שם הספר הוא שואל את השאלה הזאת למה היה הניסיון הראשון בלך לך מה זה ניסיון ראשון בלך לך מה פירוש הדבר אומר הספר זכותא דאברהם מופיע גם בספר אמרי שמאי הוא מביא דבר יפה מאוד בשם רבי נחום מצ'רנוביל רבי נחמיץ'רנוביל היה לו מנהג, הוא לקח על עצמו מפעל חיים לדאוג לשבויים, שבויים פירוש הדבר אנשים שנקלעו מסיבה כזו או אחרת, צריך לדעת שלא הכוונה שבויים עם החיזבאללה או עם החמאס, הכוונה אנשים שהושלכו לבית הכלא כי לא שילמו מיסים או כי לא שילמו לפריץ, אז דבר ראשון זרקו אותם לבור ועד שלא שילמו את מה שהוא חייב, לא הוציאו אותם החוצה, זה דבר שהיה חדשות לבקרים בחוץ לארץ הוא לקח על עצמו מפעל חיים. מה המפעל חיים שלו? ללכת ולשחרר אנשים מבתי אסורים. הוא הלך מדלת לדלת לאסוף כסף. יום אחד, לא כתוב מה הייתה הסיבה, הוא נכלא בבית האסורים. סיבה, כלאו אותו בבית האסורים, הוא היה בכלא. אז הוא כותב שבא אליו זקן אחד, הוא לא כותב מי זה הזקן הזה, כנראה, וזקן מרין מה, כתוב, כוונה ליהו הנביא. הוא לא כותב את זה, הוא אומר, בא אליי זקן אחד ואמר לי, אתה יודע למה אתה יושב כאן? אמרת לו לא, איך אמר יוסף, וגם גם, גם, לא עשיתי מאומה כי שם אותי בבור, אני לא יודע מה אני יושב, איזה עלילת כזב תפרו עליי. אמר לו אותו זקן, אני אגיד לך למה אתה יושב כאן, כי הקדוש ברוך הוא רצה לתת לך פעם אחת את ההרגשה איך מרגיש בן אדם שנמצא בכלא. אתה הרי משחרר אנשים, אתה לא יודע, אומר, יהיה עוד יומיים, לא נורא, יהיה, מה, אם יהיה עוד שבוע, מה קרה, אתה חושב שזה תנאי בית מלון, שבע כוכבים, אומר בוא תשב כמה שבועות בתוכו ותרגיש את זה, עכשיו אחרי שתרגיש את זה ותחוש את זה, עכשיו אתה תזדרד בפדיון שבויים, עכשיו יהיה לך הרבה יותר הנאה, למה? כשאתה פודה מי שאומר, אה, ah, אני הייתי שם בפנים, אני יודע מה זה, הצלחתי להוציא אותה החוצה, תהיה לך הרגשה הרבה יותר טובה, ככה אמר לו אותו זקן, רבותיי זה אכן ככה כתוב בחז"ל, זה חז"ל הקדושים, חז"ל הקדושים אומרים אז יבדיל משה שלוש ערים בעבר הירדן מזרח השמש. שואלים חז"ל בשביל מה משה רבינו מבדיל? הרי כל זמן שאין ערים שבארץ ישראל קולטות, אין ערים שבעבר הירדן קולטות. מה אומרת אז זה הגמרא? אומרת הגמרא אוהב כסף לא יסבע כסף זה משה רבינו שעליו נאמר אוהב מצוות לא יסבע מצוות. אבל יש כאן דבר נוסף אומר המדרש, אמר משה אני רוצה לדאוג לערי מקלט. למה הוא רוצה לדאוג לערי מקלט? אני הרגשתי מה זה לברוח מגואל אדם, אני הרגשתי. בשעה שהרגתי את המצרי, ומה? ורצו להרוג אותי וברחתי, אני יודע מה זה לברוח מסכנת מוות. לכן הוא אומר, אני רוצה להפריש ערי מקלט, כדי שיהיה לאנשים את המקום לנוס בפני גואל אדם. יוצא שמה? שאדם שמרגיש צרה, הוא הרבה יותר אחרי זה מתחבר לעזור לאנשים, שאף אחד לא יהיה לו צרות. אבל אתה יודע, אם יש לך פאנצ'ר באוטו, בשלוש בלילה בכביש אחד, ואתה עומד עם אורות מעבבים, ומי אתה לא יודע להחליף בכלל, אתה לא יודע איפה נמצא הג'ק, אתה לא יודע שום דבר, פתאום אחד עוצר לך מארגון ידידים, עוצר לך בצד, והוא מדליק אורות, ועושה, יש לו מכונה, ועושה פרוק ומרים לך איזה שתי דקות, הכל אחד שאתה רואה פאנצ'ר, אפילו רק נדמה לך פאנצ'ר, אתה כבר עוצר לו, למה? כי אתה מתחבר לעניין הזה, חווית את זה, אז אתה נמצא בפנים. רבותיי, זאת ההרגשה של כל אחד ואחד. מסופר על הרב מייזר הרב של פרשה, שהוא פ באה איזה אלמנה אחת, אמרה לה שאין לה כסף להעסיק את הבית, היא צריכה לחמם את הבית, אין לה. תדעת שבחוץ לארץ זה לא מזג אוויר פה, אה? שלושים, בחורף יש לך פה חמש עשרה מעלות, ירושלים אטרקציה, אה יש לך שמה חמש מעלות, יש לך שלג, אה, אטרקציה. בחוץ לארץ פוילין, אבא שלי היה שם בשואה, אמר לי שלושים ארבעים מתחת לאפס עם רוח, רוח, אתה יודע איזה קור כלבים זה? הוא אמר אתה נותן יריקה זה יוצא מהפשט שזה למטה זה קרח קרח אין לך מושג איזה קור כלבים זה נו באה איזה אלמנה אחת לרב מייזס הרב של ורשה אומר כבוד הרב אין לי במה להשיג את הבית בית מלא ילדים קטנים אני קופט מקור אמר חכי כמה דקות אני חוזר הלך לאיזה עשיר אחד בפועלים בוורשה דפק בדלת ההוא מסתכל בקוקו רואה את הרב של ורשה התעלף אומר הרב של ורשה הגיע אליי הו, משהו הוא פותח את הדלת, הוא היה לבוש מה שנקרא בחלט לדק, היה לבוש בחלוק דקיק, למה בבית יש אח, וברוך השם יש שם אה, גזעים, והוא יושב ככה, אה, ברוך השם, שותה גם תה מעביל הולנדי, וברוך השם מבסוט רגל על רגל, ובחוץ ארבעים מתחת לאפס, הוא פותח את הדלת, רואה את הרב מייסלין נמצא בדלת, אומר, או, כבוד הרב, בבקשה ייכנס, הוא אומר, לא, לא, לא נכנס, אומר, למה לא ייכנס? הוא אומר, כי אני בא בבוץ. בחוץ שלג, בוץ, אני לא הולך לטנף לך את השטיחים, מה תגיד לי להוריד את הנעליים? לא, לא, לא. אני בסך הכל רוצה להגיד לך משהו קצר ואני הולך. בסדר, התחיל וורט בפרשת השבוע, שאל ארבע, שאל ארבע שאלות מארבע מקומות, ואמר שיש לו שישה תירוצים, והוא יתחיל לאט לתרץ לו את העניין. הוא התחיל מה שנקרא, בהתחלה פתח את הדלת, את כל הדלת, ובשאר הוא חשב את זה לשנייה אחת, הוא מתחיל, בחוץ נכנס ארבעים מעלות, והוא נמצא עם חלוק דקי כזה, ולאט לאט הוא מתחיל לעטר, לחמם את עצמו, מנסה טיפה לחמם את הידיים שלו ואת העגליים שלו ומתחיל לקפץ על המקום, הוא אומר לרב, עבורת זה עוד ארוך? זה אומר, כן לא לא, אני רק סוגר את הקצוות ויש לך את הרעיון. הוא לא ידע כמה זמן לוקח לקצוב את הקצוות, בקיצור בינתיים השיניים שלו נקשי נהדדי, מרוב פחד, ומה שנקרא הוא הפך להיות נציב קרח בן פורת יוסף נו, הוא רואה שהרב הולך לגמור, אז הוא אומר לו, כבוד הרב, בשביל מה באת להגיד דבור פרשת השבוע, יכולת להגיד מחר בבוקר בבת הכנסת? הוא אומר לו, לא, לא, באתי בשביל מצווה מיוחדת ונדירה. יש פה אלמנה לא רחוק מפה, אין לה כסף להשיג את הבית, צריך מהר דלק עם, עם עצים, אם אתה יכול לתרום. הוא אומר, בטח, אני אתרום לך, אבל למה לא אמרת להתחלה, במקום שאני אכפה פה ואהיה נציל קרח? הוא אומר, אם הייתי בא בהתחלה, היית נותן לי שקל וחצי, רציתי שתרגיש קצת פירוש הדבר שאדם שחווה את החוויה, אם הוא חווה את החוויה הוא תורם. אמר רב נוחמי שאמר לי אותו זקן, מה הוא אמר לי? אתה יושב בכלא, אתה יודע למה? אתה יושב בכלא כי אתה עושה פדיון שבויים, רצה הקדוש ברוך הוא להראות לך מה זה פדיון שבויים, כדי שתבין מה זה, תזדרז לעשות את זה, ותהיה לך סבכה בשעה שאתה עושה את זה. אמר רב נוחמי צ'רנובל, זה מה שכתוב בפרשה. ויאמר השם אל אברום לך לחום מארצה חום וילדת חום אל האורץ אשר ארכו למה? לפי שגלוי וידוע לפני הקדוש ברוך הוא שאברום הוינו עתיד לפתוח בתי הכנוס הסורכים ואנשים יעברו אצלו ויחנו אצלו ויאכלו אצלו וישנו אצלו כמו שכתוב בגמורה בסויטה אכילה שתייה לינה אברום אבינו יפתח אכילה שתייה לינה מאיפה הוא יודע מה זה? אמר הקדוש ברוך הוא לך לך אתה תלך קצת בדרכים אתה תראה מה זה לשתות תוך כוס תה חם, אתה תבין מה זה לאכול ארוחה חמה, תבין מה זה מיטה לישון, זה כל זה היה הכנה לקראת המעמד של אברום אבינו בהכנוס הסורכים. ככה אמר כותב הספר שחוסה זה אברום בשם רב נוחמית שרנובלה